הסקטים לחופש נולדו. אולי אני אסביר את זה בהמשך, אני דווקא רוצה להתחיל מהסוף, שזה בעצם הקישור הזה, וזה מכיוון שמאז שנת 2000, הפודקאסטים הראשונים שיצאו, ועד לפני שנתיים וחצי, כל הפיצ'רים שאני הולך להראות לכם עכשיו, שנכנסים תחת פודקאסטינג 2.0, לא היו קיימים. והדלת הכניסה בשביל להיכנס לעולם הזה, להתחיל לראות את הדברים החדשים הזה, זה להתקין אפליקציית פודקאסט חדשה, שזה newpodcastapp.com, ולמעשה זה מוליך אתכם, צריך לפתוח את זה בדפדפן, במקום בקישור, אז אני מוליך אתכם לפה, לאתר של פודקאסט אינדקס, והדברים שאתם רואים פה, זה, יש פה הרבה דברים שהם בכל האקוסיסטם הזה, זאת אומרת, יש פה שירותי אירוח פודקאסטים, ויש פה אפליקציות ליצירת פודקאסטים, ואנחנו רוצים, בשביל זה יש לנו פה פילטרים, ואנחנו רוצים לראות רק אפליקציות שהם פודקאסט פלייר, ושהם אופן סורס. זה משאיר אותנו עם 10, שחלקם אתם בטח מכירים, ואתם רואים שזה ממויין פה לפי הפיצ'רים שהם תומכים בהם. אז למעלה יש לנו את פודוורס, שזה מה שאני אשתמש בשביל להראות את הדברים שאני מראה עכשיו, שזה, המפתח הוא חבר בכל הפורומים שם, והוא משתתף בהוספת הטאגים החדשים, אז הוא מכניס די מהר כל מה שנכנס. הדברים שלמטה תומכים רק בסרצ', זאת אומרת שהם מחפשים בעזרת פודקאסט אינדקס, שזה דבר שהוא מיינסטרים היום. אני חושב שאפילו האפליקציות הגדולות, מי שלא מופיע פה זה הפלטפורמות הגדולות, זה ספוטיפיי ואפל וכל אלה. אבל נראה לי שבסופו של דבר הם גם כן יתכנסו למשחק הזה, בגלל שפשוט התכנים, הפודקאסטים עצמם, מתחילים לתמוך בדברים האלה. נחזור רגע למצגת. נקפוץ ישר לפה. כן, אז לפני שנתחיל להראות פיצ'רים וכאלה, אז מה זה בכלל פודקאסט? אז פודקאסט זה בעצם קובץ XML, שיושב על איזשהו שרת, והוא מכיל, יש לו מבנה של תגים, מבנה היררכי כמו HTML, הוא מכיל את כל המידע שהנגן צריך בשביל לנגן אותו, שזה כולל את המטדאטה, את השם, שם התוכנית, שם הפרק, המגיש, תמונות, וכמובן גם הפניה לקובץ תמונה, הפניה לקובץ MP3 של התוכן. ובעצם הקבצים האלה הם יכולים, איפה הם יושבים, אז כל שרת ווב יכול להחזיק אותם. לכאורה כל אחד יכול לארח את הפודקאסטים של עצמו. אנשים שהם יותר טכניים ומייקרים וכאלה עושים את זה באמת. נעזרים בכל מיני אפליקציות, אבל מרצים על שרת שלהם בכל מיני. אבל הרוב משתמשים, יש חברות בינוניות, בחברות קטנות, יש עשרות של חברות כאלה שהן אירוח של פודקאסטים, ואתה משלם למישהו שירות והוא מנהל לך את כל הקבצים האלה. אז בעצם אתם רואים שהדבר הזה, זה בעצם פדרציה, כמו שהיה בשעה הקודמת, זה מבוזר. זאת אומרת, הנגן שלך, הוא מחזיק אצלו את הרשימה של הפודקאסטים שאתה מנוי להם, והוא ניגש ישירות לכל אתר, לכל מי שמגיש את התוכן. איפה יש מרכוז? אז המרכוז עד לא מזמן היה בעצם באינדקס, כי כשאתה מחפש פודקאסט חדש, לפי מישהו אמר לך שיש פודקאסט בנושא משהו, אתה עושה איזה חיפוש כללי, אז כולם היו ניגשים לאפל, ואפל היה כאילו, במשך שנים היה, אם אתה לא שם, אז אתה לא קיים. יש אחרים, היה ג'י פודר וכל מיני דברים אחרים, אבל זה בעצם, מזה בעצם התחיל כל הקהילה הזאת, שפיתחו את האינדקס. אז זה איזשהו אינדקס מבוזר, שהוא ממומן על ידי הקהילה, ויש לו תשתית מבוזרת, יש לו כל מיני פיצ'רים טכנולוגיים, אתה יכול לפרסם בפוש במקום בפול, ובגדול גם יש לו כרגע אמנם הפרונט אנד של ה-API היום הוא אחד, אבל אפשר להקים חדשים, מבוסס על קוד פתוח, וזה גם בעתיד יהיו עוד. גם יש איזה דרכים לבנות את זה בעצמך. אז הקהילה, בגלל שזה אנשים שפיתחו את האינדקס, הם היו בקשר עם
עם חברות שמערכות פודקאסטים, עם פודקאסטרים בעצמם, עם מפתחי אפליקציות, והם כולם התחילו בעצם לעשות, בעצם מה שהם עשו, הם יצאו בתוך התקן של RSS, הם יצרו namespace חדש, namespace פודקאסט, והתחילו להכניס לפנים תגים, וכל דבר זה נעשה, זה לא גוף תקינה שעובד בצורה מסודרת ודיונים ומתפתח במשך שנים, מצד שני זה קהילה שמתנהלת באופן פתוח, יש בגיטאב את הפרויקט, הם עובדים בפייזים, ויש להם את הפורומים במסטודון שהם מדברים ודנים ומכניסים דברים חדשים. כמו שראיתם, הרבה אפליקציות מתחילות לאמץ את זה, ובגלל ששרתי אירוח מאמצים את זה, אז גם התכנים תומכים בתגים האלה, ושדרי הפודקאסטים אומרים למאזינים שתשתמשו באפליקציה הזאת והזאת, תוכלו לראות את הפיצ'רים החדשים. איך אני עם הזמן? טוב, אז אני קצת אראה לכם דברים, שזה בעצם תגים חדשים שאפשר לראות אותם בכל אפליקציה. למה זה לא מנגן את זה? לא משנה, זה אמור לעשות פליי. לוקח לזה זמן. אז בסדר, מה שרציתי להראות פה זה היה פרקים, שהנקודות שמסומנות פה זה עובר פרק, ואנשים מעלים את הפרקים כמידע בצד, והתמונות מתחלפות לפי הפרק, אפשר לקפוץ לפרק מסוים. אז הכל המידע הזה שמור, יש תגים שמגדירים את זה, כולל מגדירים בעלי התפקידים, מי המגיש, מי האורח, מי עושה את התמלול. תמלול אני רציתי להגיד, כי זה דבר שזה... הנה, עכשיו אני אראה. מדפדפים ימינה ורואים ממש את התמלול, ואפשר לעשות אוטו סקרול, ואתה ממש רואה את מה שהוא אומר. עכשיו, בגדול הפרק עולה, אז אחרי כמה זמן מישהו מעלה את התמלול. עושים איזה משהו אוטומטי, ויש מישהו שעובר על זה ומעלה, אבל כשזה עולה זה, כל אפליקציה שתומכת בפיצ'ר הזה, יהיה לה את האפשרויות האלה. טוב, אני אקפוץ כי החלק האחרון, אני לא צריך לדלג. אז יש עוד כל מיני דברים, אני לא אכנס לזה. והנקודה האחרונה שרציתי לדבר עליה זה שיש tag value, שזה מאפשר להגדיר איך אתה משלם. ומדובר על מיקרו תשלומים, והדבר הראשון שנכנס לשם זה lightning, שזה ארנק ביטקוין, זה משלמים בסטושי, שזה 1/100 מיליון, אני פשוט הולך להדגים לכם עכשיו. אז אני עכשיו אסגור את זה, ואני אפתח את כאן, אז יש לי כאן מחובר פה ארנק שלי, וזה הפודקאסט הזה, הוא למעשה הבורד מיטינג של פודקאסטינג 2.0, והוא עולה בימי שישי, אז עכשיו אני הולך לשלם להם 32/3/2023, שזה אוגוסט פינגווין, מרץ 2023, שזה בערך שווה 30 שקל, ואני יכול לרשום פה פודקאסטינג לייף, מקווה שזה יצליח. טוב, אני צריך שתי ידיים תקתק. From Flos Conference in Tel Aviv. אני ארשום את ה... כי פשוט מה שעושים... המקור org.il נשום להם נניח go podcasting זה מה שנקרא בוסטגרם וזה בונים על זה איזשהו מודל שהוא כאילו בנוסף או במקום פרסומות שהמאזינים שלך משלמים לך או בסאבסקריפשן שהוא לפי דקה או בבוסטגרמס כאלה בוא נראה אם זה יעבוד. אכלתי אותה. טוב, אני אשגר את זה אחר כך, כי כבר אין לי זמן, פשוט צריך עכשיו להכניס את הסיסמה. אני יכול, בוא ננסה. טוב, לא משנה. אני אשגר את זה, ואם זה יצליח, אז כשהם יוציאו את הפרק, יש בסוף סקשן שהם מקריאים מה שנתנו להם, מקריאים את ההודעות, כל מה שהם על סכום מסוים או משהו כזה, וזה כאילו מקרים את זה במקום פרסומות, ויותר מזה, אם הייתי עושה את זה, אז הייתם רואים שהוא מראה לי איך הסכום מתחלק, כמה הולך לארגון, כמה הולך לזה שעשה להם את הפרקים,
לשירות זה, לשירות זה, לשירות זה, כי בתוך הטאג ואליו הם יכולים להגדיר אחוזים, כל סטושי שמגיע לי הולך אחוז לשם, אחוז לשם, אחוז לשם. טוב, גזלתי לכם המון זמן, אני מצטער. תודה.